המאבק סביב טקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני הוכרע הבוקר, כאשר קיבל בגץ את העתירה נגד החלטתו של שר הביטחון ליברמן לאסור כניסת פלסטינים לישראל. על פי ההחלטה הורשו 90 פלסטינים להיכנס לארץ להשתתף באירוע הזיכרון המשותף. שר הביטחון ליברמן תקף את ההחלטה וכתב בטוויטר, בגץ יצר הבוקר שוויון בין שכול וטרור, בין נרצחים ורוצחים. החלטת בית המשפט פוגעת ביום הכי ממלכתי ומאחד לעם ישראל. התוצאה הסופית במקום איחוד פילוג. פוליטיקאים מנצלים את השכול בצורה צינית. שר הביטחון אמור לשמור על הביטחון, לא אמור לשמור על המוסר או על הצדק. הוא שר לענייני ביטחון, לא שר לענייני שכול וטעם טוב. רוני הירשנזון שחל שני בנים בצבא, וכבר שנים שהוא מוביל את הטקס המשותף לישראלים ופלסטינים, וגם השנה הוא לא צפוי לעבור בצורה חלקה. הצל, למשל, פרסם בעמוד הפייסבוק שלו את רשימת האומנים שהופיעו בטקס המשותף וכינה אותם צבועים כפויי טובה. הוא גם הזמין את תומכיו להגיע הערב לגן הורדים בתל אביב ולהפגין שם נגד הטקס שאותו כינה מבזה. אף אחד לא יכול למנוע ממני להתאבל איך שאני רוצה. אנחנו לא עושים את הטקס הזה לא בבית יד לבנים ולא בחצר של הכנסת, זה מתחם סגור. מי שרוצה בא, מי שרוצה למחות גם כן יכול, בתנאי שהוא לא משתמש באלימות. למרות בקשתו של האב השכול, הערכה היא שגם השנה, המראות האלה מהטקס בשנה שעברה יחזרו על עצמם. מדינת ישראל תתייחד הערב ומחר עם נופליה, ונראה שהטקס הזה עם כל חילוקי הדעות והמאבקים סביבו, הוא בסך הכל עוד מראה למציאות שבה אנו חיים.